הרבה לפני הכוכב הבא, ברבי וסלסולים, סטטיק ובן אל כבר היו הצמד של המדינה. את לא היחידה, לא מחייב, תאמיני. יש על הדיבור שאת לא תאמיני. כל מה שאומרים עלייך לא מעניין. אני קורא לך ברבי, אתה מעלי, כן. בשנות ה-50, סמוך למבצע קדש, השניים נפגשו בלהקת הנחל כחלק מהמחזור המיתולוגי שכלל את חיים טופול, אורי זוהר ואיבן דליר. אני זוכר שמי שבחן אותי ללהקה היה חיים טופול הגדול, והאמת שבפעם הראשונה הוא לא העביר אותי. אתה זוכר מה שרת? אני זוכר שלבשתי טוניקה. מי שהתרשמה מהם בלהקה הצבאית היא נומי פולני. אז במאית מבטיחה, בסך הכל בת 96, שמיירה לחטוף אותם להרכב שלה, התרנגולים. יחד עם הלהקה הם מוציאים שורה של להיטים. ככה סתם, חבר'ה חבר'ה מאחורה מדברים בלי סוף, והלהיט הגדול, הכל זהב של השכונה. אתה יוצא לדרך חדשה, אתה יוצא עם הזהב של השכונה. אם תשאלו בכל המדינה, תגידו מי הכי יפה בכל העיר. עונים לי, היא הכי יפה שאני מגיע. רוצה להעמיס אותה כמו חציר. למרות ההצלחה, סטטיק ובן אל עוזבים את התרנגולים עקב חילוקי דעות אומנותיים. אנחנו חשבנו שצריך דווקא לשנות את השם להפרגיות. השניים מחליטים לפתוח בקריירה של צמד, ומיד הופכים להצלחה ששמה בצל אפילו את גדולי האומנים של התקופה. לא הרבה יודעים, אבל אני ושושנה גם התחלנו כצמד, כן? אנחנו הרי יצרנו שירים נפלאים, כמו... בהחלט, זה נכתב כשישבת אצלי במטבח וניסית לקרר מרק רגל. נכון, אבל כשראינו את סטטיק ובן אל, אנחנו הבנו שאין מקום לעוד זוג של תימניה ווירדו. אז אמרנו, if you can beat them, do the beat with them. שמותינו אחד אחד, כל מתינו מוטלים בצד. יא יא יא, תני לי בן לעד, קחי את הגבוה, תני לי את הגמד. אחרי שהפכו לצמד המצליח במדינה, הם יוצאים להופעות בכל הארץ. על פי השמועות, בחג ביקורים אחד הם הופיעו בתשעה קיבוצים והרוויחו לא פחות מ-80 לירות. מה למדת בגן היום, ילד מתוק שלי? למדת בגן היום, ילד מתוק שלי. שחולים על מעוולים שהביט נכנס, שהבאסים יעשו לך בראש קרקס. ואין על הבנות פה, אין על הבנות, וכמה שזופות וכמה אין שוטות. שבסלפי התחת שלה בתמונה, והיא עושה ביפ ביפ כאילו היא חונה. את זה ישמיעו לי בגן, את זה ישמיעו לי. מחר אני כפוץ איתך לגן לבדוק את התכנים בגן. כמובן שעם ההצלחה נשמעו גם קולות פחות מפרגנים לצמד. אין בליבי ולו גרם של קינה בשני הפדיונים החביבים. אם כמעט צורם לי שהשניים בחרו לי טול שיר שאינו שלהם, כמו בטח בטח את טוענת, בטח בטח את גורסת, בטח בטח את כובלת, שהכל היה סתם. בשנות ה-70 השניים מושפעים ממוסיקה שמגיעה מעבר לים ומביאים את בשורת הרוק'נ'רול לארץ. אני ואתה וג'ורדי נשנה את העולם. יהיה לנו חם, לא נורא, יש בגד ים. לבשו את זה קודם לפניי, כנראה קוקסינל. יאללה שרנו מספיק, בוא צילום לאינסטגרם. ברעיון נדיר מאותה תקופה, השניים מבהירים שהשאיפות שלהם לא מסתיימות בתחום המוזיקלי. אנחנו חלק מקבוצת יוצרים שנקראת לול, אנחנו עובדים בכל המדיות, עושים גם אימוג'ים וגם דברים יותר ארוכים, כמו גיפים. אני עכשיו הולך לשחק בסרט שיקרא מציצים. זה על חבר'ה שכל היום יושבים בחוף, מציצים כל 10 שניות ביוטיוב, כדי לראות כמה קיי נוסף להם. בשנות ה-80, השניים עוברים לקריות, ומיד חוזרים לתל אביב, וממציאים את עצמם מחדש כסטטיק ובנזין. יואו, יעקב ג'ילד, יש מצב שאתה נותן לי משהו כזה? קל. אוקיי, אוקיי,
היוצרות. בתחילת שנות ה-90 הם נוטשים את המרדף אחרי הכסף, משנים כיוון ומקימים את היזיזים של נטשה. ננסה להתעלם אבל אין לנו איביזה, יהודי תקצר ואבא חסר אוויר. איזה קצר? מה קצר? אני עוקץ אותה. זה הרי ידוע שיהודית היא הבת של מרצ'לו מסטרויאני ומלכה אליזבת מחיאות כפיים. שים לי גיטר או ג'ורדי, ג'ורדי ג'ורדליש, הולך ומסלסל, עוף על זה בן אל, תביא תביט כבר. התקליט האחרון, אם אני לא מעז לנסות לשייך אותו לסגנון מסוים, זאת אומרת, הייתי אומר באופן כללי שהוא בהחלט שייך לעץ הרוק. הדבר שהפתיע אותי יותר מכל היה עד כמה העברית ישבה טוב וכמה היא הייתה נכונה ואיזה תשומת לב יש בה, בכתיבה עצמה. אתה הוא שכותב את המילים ואתה מתייחס בכבוד לשפה העברית. על מה צמחת? על שני צילים במיקרו ומצגת. אחרי עשרות שנים של עשייה ועם הזכייה בפרס ישראל, השניים יכולים להתרווח על הקורסה ולדבר ללא חשש. יותר ממה שאני שמח על הפרס, עצוב לי על המצב היום. אנשים שבקושי שנה במקצוע כבר הופכים למנטורים? מה זה? מה זה? שלא לדבר בכלל על הטקסטים, לא לדבר. כבר אין כבוד למילה המוקלדת. היום זמרים זה מפלסטיק. קח למשל את ה-DBT, אוקיי? טיפת מקוריות אין שם, משתמשת בשם האמיתי שלה. אנחנו על הכינוי סטאטבוי ישבנו שנתיים. אז אם גם אתם מתגעגעים לתקופה שהייתה ואיננה, תתנחמו בכך שהשירים של סטטיק ובן אל יישארו איתנו תמיד. יא ביי, יא ביי, אל תישאר, אל תישאר, כך ציבה דובי, השטג דובי גל.